חלום שחלמתי בלילה במיטה, ובחלום ראיתי מלאך משמיים בא אליי ואמר לי כך. זה כך כזה או אמר לי כך? כך כזה. חשבתי זה כך כזה. מה? אלוהים רציתי שתדע, חלום שחלמתי בלילה במיטה, ובחלום ראיתי מלאך משמיים בא אליי ואמר לי כך. באתי משמיים מגדולת הים לעשות ברכת שלום ילדי כל לעולם, לעשות ברכת שלום לכל ילדי העולם. וכשהתעוררתי נזכרתי בחלום ויצאתי לחפש מהשלום, ולא היה מלאך ולא היה שלום. ולא נורא, עוד נמצא את המלאך. לא, לא